אסף, אנחנו נמצאים בגלריה של אסף, בסטודיו האישי שלו, ואנחנו רואים פה המון יצירות אומנות, כמו שאתם רואים. תראה להם את הוורוד, תראה להם את הוורוד. תראה להם את יונתן. הנה יונתן, יצירת אומנות. זה מפחיד אותי סרטונים, כי בסוף כאילו מה שישאר זה הסרטונים, אולי יקרה לי משהו רע. חס ושלום, לא יקרה. הסרטונים הקצרים האלה העלו אותי לטלוויזיה. חס ושלום, חס ושלום, לא יקרו דברים כאלה, אחי. יש לך באמת בית מאוד יצירתי. זה לא אומן סתם. זוהי יפו, זוהי יפו. מה זה הדבר הזה פה? מה ציירת פה? מה ציירת? מה זה הציור הזה שאני מצלם אותו עכשיו? זה 3 קנים של ציפורים מזן נדיר. כן. שהם... אתה אמרת לי אבל אתמול זה 3 גושי חר. זה גם, כי מישהו אמר לי את זה. וואלה? זה בעיקר חר. אבל איזה כיף שיש לך יצירת אומנות שציירת אותה, בוא נאמר, בשנייה, והיא נחשבת, ואין לך יצירת אומנות. שאני לא אומר כלום, כי באומנות אין דבר כזה שאין דבר כזה. אבל אם אתה מגדיר את עצמך כאומן, כמחשף, מלאכת מחשבת, דימוי, בעצם יצרת פה דימוי. דימוי שלוקח רגע, אבל הוא נעשה בדיוק רב. דין רגע, לא. אל צלם זה מחשב. טוב, חלאס. צלם את